היום אורי מתמודד עם המפלט. רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, במעלות המקפים, האומללים והעזובים. השם הוא נחלתם בגן עדן. ועמוד בקץ הימים. נראה לי בטח. לא, הנה. לא סיימנו את הטקס. קוק זריז. שתבין, מה אני מתמודדת איתו? לא, אני לא רוצה שיתחלש לי את הבגדים. נכבס. יכול פשוט לתרור. לא, באמת, יכול ללכלך את המקום. נכון. הוא על המכנסיים?